אוקיי, שטוב. יום טוב. מתחם חאן אל-אחמר וסוגיית הפינוי שלו עלו השבוע לכותרות בעקבות אמירתו של שר החוץ העיר לפיד שיש לבחון מחדש את פינוי המאחז. אתמול גם שופטי בג"ץ נדרשו לנושא וקיבלו את בקשת המדינה לדחייה נוספת בהגשת תשובתה באשר לעתיד המתחם. שלום לך, כתבנו איתי שריג. שלום עדן, בוקר טוב. אז שופטי בג"ץ קיבלו אתמול באופן חלקי את בקשת המדינה ודחו עד לחמישה בספטמבר את המועד בו המדינה תגיש לבית המשפט עדכון מטעמה באשר לעתידו של מתחן חאן אל אחמר. השופטים רמזו בהחלטתם כי זאת תהיה הדחייה האחרונה שמקבלת המדינה בכל הנוגע להגשת אותו עדכון. סוגיית פינוי המאחז, עידן, היא סוגיה נפיצה מאוד. המאחז ממוקם בשטח C, מזרחית לירושלים. המדינה בגלגולים הקודמים של העתירה בעניין מתחם בהקדם, בו נשמע עידן את מאיר דויטש, מנכ״ל רגבים, התנועה שעתרה לבגץ, לג... מברך על החלטת השופטים להעניק ארכה אחרונה בהחלט להגשת תשובת המדינה. אנחנו שמחים לראות כי אפילו לשופטי בגץ נגמרה הסבלנות מול מחדל האכיפה הזה ומול הפגיעה הקשה שלו בשלטון החוק ובאינטרסים של מדינת ישראל. כן, אז רק נגיד, עידן, שבית המשפט העליון אישר כבר את צווי ההריסה של המקום, ואף דחה עתירות שדרשו לעכב את מועד ביצועם. למרות זאת, האתר עדיין עומד על תילו. הפרקליטות הגישה לבית המשפט את אותה בקשה לדחיית המועד להגשת העדכון שלה, בין היתר בשל הקמת הממשלה החדשה, והצורך של הגורמים בה ללמוד את הנושא ולגבש עליו עמדה. בין בכירי הממשלה החדשה, עידן, הבכירים מהצד הימני, היו מי שביקרו את העובדה שראש הממשלה הק תצטרך להיות מוגשת לבית המשפט בתחילת ספטמבר. תודה, איתי. תודה.